חברים, ספר המידות, כ' ד' כסלו, בזכות רבי נחמן נחמן מאומן, ערך המתקת הדין, שנזכה שלושה דברים, הרבנו ימתיק לנו את הדין, שלושה דברים שמזכירים עוונותיו של אדם, קיר נטוי ועיון תפילה, ומוסר דין על חברו. אוקיי, מוסר דין על חברו זה מבינים, קיר נטוי זה כאילו אם אתה שם את עצמך בסכנה אז אנחנו מזכירים את העוונות, זה גם כתוב במקום אחר, ועיון תפילה, כאילו אתה מתפלל ואתה אומר, וואי, עכשיו אני מתפלל כל כך בעיון, כאילו יש לך איזה צד מעצמך שאומר, ראוי לי שהשם ייתן לי בזכות זה. כן? אז תראה מה שעשית. לכן צריך כל הזמן להתפלל בעיון ולא בעיון ביחד, זאת אומרת, כאילו להתפלל, כאילו מה שאתה רוצה לדבר, שהשם ישים את הדברים בפיך, לא יחשוב יותר מדי כמו אתה עכשיו עושה פרובלמה של מתמטיקה. סתם אתה מתפלל שהשם ידבר דרך גרונך ואתה מבקש מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא ולא שייתן לך בזכות שהתפללת, זה לא טוב, אוקיי? ברוך השם. ארבע דברים מקראים גזר דין דינו של אדם, כאילו רואים את זה, זה סבא דשירה, זה it's gonna tear up is the judgment, אז קוראים את הגזר דינו של אדם לטובה, צדקה, צעקה, שינוי השם ושינוי המעשה. זה תשובה גם כן. אבל שינוי מעשה, אולי יש עוד פירושים שאני לא יודע. צעקה מועיל ליחיד דווקא קודם גזר דין. לאחר גזר דין אולי לא, לא יודע. גזר דין שיש עמו שבועה אפילו לציבור אינו מתקרע. על ידי התענית שבשני רעבון ניצול ממיטה משונה. כשנגזר על אדם איזהו דין, נגזר הדין עליו דווקא במקום מסוים, ועל ידי זה יכול להציל עצמו בשינוי מקום. מי שיש לו כאב עיניים או כאב מעיים, בידוע שדינים שורים עליו, צריך להודיע צערו לרבים, ורבים יבקשו עליו רחמים.